אני הצטרפתי לפקולטה למשפטים פה ב-1993 עם עוד כמה אנשים שחלקם סביב השולחן הזה, חלקם היום במקומות אחרים. ועם ההצטרפות שלי קיבלתי שתי מתנות גדולות. האחת, שביתת הסגל הגדולה של 93-94 שאפשרה לי להשלים את הדוקטורט שלי באוניברסיטת קולומביה, לא יודע. אם הייתי משלים אותו עד היום ללא השביתה הזאת, אז גם קיבלתי תוספת שכר וגם השלמתי את הדוקטורט. המתנה השנייה, אין לי תמונה יפה כמו למיקי, אבל הספר הזה שקיבלתי ממני עם הקדשה בסוף 1993, עם הצטרפותי לפקולטה למשפטים, והספר הזה באמת מלווה אותי מאז ועד היום, גם הוראתית וגם מחקרית. הוא נראה חבות, כי הוא באמת השתמשתי בו הרבה. גם במהלך הקורסים שלי, גם במחקר שלי. במחקר שלי לפעמים השתמשתי בו כדי לבקר אותו, אבל זאת חלק מהחשיבות, אני חושב, של הספר, ואני אחזור לזה בהמשך. מה שאני רוצה לדבר עליו היום זה על השאלה למה שנות ה-50 חשובות למני. לא על השאלה ההיסטורית מה קרה בשנות ה-50, האם אני צודק או לא, אולי אני אגיד משהו על זה, אלא מדוע שנות ה-50 מככבות אצל מני גם בספר הזה, במידה אולי קצת יותר מובלת, אבל עדיין מאוד נוכחת, גם בספר האחרון, שעומד להתפרסם על הליברליזם הישראלי. מה מני אומר לנו על... בשביל לכבות, אחרי זה להדליק, זה... במדעי המחשב הם עושים את זה. עכשיו עושים את זה, זה עושה משהו מועיל. ככה אני מלמד גם. בדיוק ככה. ככה נמדו בשנות ה-50. בשנות ה-50 הם דוגמא כמעט. נתן בטכנולוגיה הזאת, לא לכולם יש את התקציב לכל מה. אז אני חושב שכולנו יודעים מה הטיעון של מני, מה? במדעי הרוח. להם יש גירים, שזה ממש... אז אני חושב שכמו שאנחנו כולנו יודעים, מני מקיים את המשפט הישראלי בשנות ה-50 קרוב לכותב הפורמליסטי מבחינת צורת הנמקה. באזור המרוסן במערכת היחסים עם הרשויות האחרות, בשלב הזה הרשות הרלוונטית האחרת גם בצד, לא מחוקקת, ובאופן מפתיע אני חושב לעומת חוקרים אחרים בתקופה שבה מני כתב לעומת אינטואיציות, הוא אמר שבית המשפט היה ליברלי, אי-ליברלי, זר תרבותי ליברלי בסביבה שהיא סביבה קולקטיביסטית. בספר הראשון הוא לא דיבר על כל כך על השאלות של המודלים, מה קורה באזור המודלים המחוקקים, בספר הנוכחי הוא מדבר על זה יותר, נגיע לזה בהמשך. אז את כל זה כולנו מכירים, אני חושב, זה הדבר המעניין יותר שעליו אני קצת ארצה לדבר. זה הנרטיב הכללי של מני, נרטיב מארגן, שבפעם הראשונה אני נתקלתי בו, זאת אומרת, הנרטיב המארגן הראשון של ההיסטוריה של המשפט הישראלי בתקופת המדינה שאני נתקלתי בו בספר הזה. עכשיו, לפני שאני אחזור לשאלה למה שנות ה-50 חשובות למני, אני רוצה לעבור לעוד שני נרטיבים כזה כלליים של שני אנשים משפיעים ביחס למשפט הישראלי, אהרון ברק ודני פרידמן, שניהם היו פה למטה אתמול, תהיתי אם יהיו פה היום, יותר נוח לי שהם לא נמצאים פה היום. זה בצולם הברון. כן, עבור אליהם. מוכר מדי. בואו מהם להסתכל על זה. זה רק אצל שופטים השגילו מלב גם אצל היסטוריון. עכשיו, שני הנרטיבים האלה מעניינים גם כדי להשוות את מני אליהם, וגם כי הנרטיב של דני פרידמן הוא נרטיב שבתקופה האחרונה זכה לאיזושהי עדנה. גם אצל ילד שקד, גם אצל יריב לוין, לא אצל סמוטריץ' כמו שאנחנו יודעים. עכשיו, מה אומר אהרון ברק? אהרון ברק מדבר על היסטוריה שהיא מאוד לינארית ופרוגרסיבית, שלב אחרי שלב אחרי שלב. חייב להדגיש, אהרון ברק הוא לא היסטוריון, הוא חושב בצורה היסטורית בדרך כלל,
הוא איש עכשיו בצורה אנליטית, נורמטיבית, אבל פה ושם יש הבלכות של התייחסות להיסטוריה. אחת ההבלכות האלה הייתה באירועי 50 שנה למשפט הישראלי, ואז הוא פרסם גם בספר שאסף היה בנוכחה וגם בעוד מקום, איזושהי פריודיזציה של ארבע תקופות, אבל הכיוון הכללי הוא, אני חושב, ברור. אנחנו יכולים לראות את זה אצל ברק בשתי הדגמות קונקרטיות, אחת ביצירה סוג של קנוניזציה של פסקי דין מוקדמים מסוימים, כמו בז'רנו וכל העם, שהוא חוזר ומצטט אותם משנות ה-80, הוא לא הראשון שגילה אותם, הוא לא הראשון שצטט אותם, אבל שנות ה-50, 60, 70 הם די מעט צוטטו, כמעט קרוב לאפס, ובאיזושהי סיבה התחילו לצטט אותם יותר מאוחר, וברק הוא בין התורמים לציטוטים האלה. זאת אומרת, הוא מראה, הדברים התחילו אז, מגילת הזכויות התחילה בפסקי הדין האלה, הוא מתייחס גם לשי, הוא מתייחס גם לקרבוטלי, לא הרבה, אבל הוא חוזר מצטט. דרך אחרת שבה הוא מבנה בפועל כשופט את הנרטיב הזה, לא בכתיבה אקדמית, היא דרך שרואים אותה יפה בבגץ בנק מזרחי, לא בבגץ, בפסק דין בנק מזרחי, יאיר סגיר היה לנו אותה בצורה יפה, הוא עושה שימוש בהיסטוריה כמצדיקה את השינוי החוקתי הגדול שבנק מזרחי מכריז עליו. הוא אומר, המסקנה שקיים בגרות שיפוטית נובעת מהמהלך ההיסטורי של המשפט החוקתי הישראלי מהכרזת המדינה ועד היום, ומהלך שמתחיל אז, ממשיך בפסיקות כמו ברגמן ואחרות, ומגיע ל-95. אז הנרטיב של ברק, אנחנו מתחילים לא נמוך, אנחנו מתחילים די גבוה והולכים ומשתפרים, יש קצת מתחים פנימיים בין מהפכה חוקתית לבין זה, אפשר לראות אצל ברק שלבים שבהם המעבר מפיריד אחד, מתקופה אחת לתקופה אחרת, נובע ממהלך חקיקתי כמו הקודיפיקציה וחוקי היסוד, זה המעבר מהתקופה הראשונה לשנייה. המעבר מהשנייה לשלישית נובע מפסיקה יותר, והמעבר מהשלישית, וזו הפסיקה האקטיביסטית, המעבר מהשלישית לרביעית נובע יותר מחוקי היסוד של 92. אז זה הנרטיב הכללי הפרוגרסיבי של ברק. אם היו שואלים את ברק אם הוא רוצה להשתחזר בשנות ה-50, התשובה ברורה, הוא לא רוצה להשתחזר בשנות ה-50, כי הדברים הולכים ומשתפרים ומשתפרים. אצל פרידמן הסיפור הוא שונה. פרידמן, כמו שאנחנו יודעים, כתב לאחרונה לא רק את הארנק והחרב, אלא הקדיש לא מעט זמן לספר שהטייטל שלו הוא לפני המהפכה, משפט הפוליטיקה בעידן התמימות, ולאחרונה בספר שמשלב בין השניים. זאת אומרת, פרידמן הוא לא היסטוריון, אבל הוא הקדיש זמן להיסטוריה, והוא הקדיש זמן להיסטוריה כמה שנים כנראה לכתיבת החלק ההיסטורי שלו, והזמן הזה שהוא הקדיש להיסטוריה גם נותן פירות במובן הזה שהספר הזה נקרא, והוא משפיע. מה פרידמן אומר? בגדול פרידמן אומר, פעם היה יותר טוב והיום פחות טוב. יש פה איזה נרטיב של דקליין, של ירידה, נכון? הקלקולים התחילו בשנות ה-80, סביב הדברים שאנחנו מדברים עליהם כאן. אם תרצו, ברק, לא ציינתי אותו פה, אבל הוא יגיד שהיינו פה. אם מאוטנר אומר שהיינו פה ועברנו לפה, אז ברק אומר שהיינו פה והתקדמנו לפה. ובאופן דומה, אם אנחנו מדברים על פרידמן, אז פרידמן אומר, היינו באזור הזה, עלינו לפה. די כמו מאונטנר, אבל זה שלילי. אותו דבר פה, היינו באזורים לפי פרידמן שהם איפשהו איזון בין קולקטיביזם לליברליזם, אולי אפילו פה, הגענו לפה, וזה שלילי. אז אצל פרידמן שנות ה-50, ופרידמן אומר את זה גם ביחס למעבר לערכים, גם ביחס לאקטיביזם, הוא אומר, בעבר היו עילות התערבות סגורות ומוגדרות להתערבות בשיקול הדעת של רשות המבצעת, עכשיו הכל פתוח, יש הרחבה גדולה מדי של שיקול הדעת, ואנחנו עוזבים את המודל החוקתי הבריטי והולכים ומתקרבים למודל החוקתי האמריקאי. אז בסך הכל מה שהנרטיב של פרידמן הוא נרטיב שמתחילים באזור טוב, בגן עדן, וגן עדן הזה הלך לאיבוד, ואנחנו נמצאים בתקופה פחות טובה, ואנחנו יכולים לחזור אחורה ולהשתפר. כמובן, הוא לא חושב שיש פה מנהרת זמן, אי אפשר לחזור אחד לאחד אחורה, המציאות כולה השתנתה, אבל אפשר לקחת רעיונות לצרכי העתיד משנות ה-50. וצריך לתקן קלקולים שנוצרו בשנות ה-80 וה-90.
גם איילת שקד וגם יריב לוין, כמו שאמרתי, מאמצים באופן כללי את הנרטיב הזה, איילת שקד במאמר שלה בשילוח, יריב לוין במאמר שלו באומה, שני כתבי עת של מסות אידיאולוגיות פוליטיות ימני. סמוטריץ', כמו שאמרנו, רוצה לחזור לתקופות אחרות, אז דני פרידמן לא משרת אותו, אולי ישראל פינקלשטיין בבניין הסמוך ישרת אותו, אולי לא. למה שנות ה-50 חשובות למני? אנחנו רואים, שנות ה-50 משרתות את במובנים מסוים מנרטיב שמני אולי לא מזדהה איתו, לא מזדהה איתו בפרט. למה הן חשובות למני? אני חושב שיש פה, אחרי שקראתי את האוטוביוגרפיה שכתבת לאחרונה ושרון חנס בניווטו העביר לי, יש פה קצת מימד אישי של החוויות שאתה חווית כילד בסוף שנות ה-50, בשנות ה-60 אולי. יש לשנות ה-50 תפקיד דידקטי, כי הן עוזרות לך וגם לי כשאני מלמד, להראות מה המהות של השינוי. אפשר להגיד את שנות ה-80 מול שנות ה-50. שנות ה-50 גם חשובות לך, אני חושב, כדי לבסס את מקומו של בית המשפט כסוכן של הליברליזם. סוכן חשוב, לא עוד איזושהי זירת פעולה, אלא זירת פעולה מאוד חשובה, כי הם היו הראשונים שהיו ליברליים, והם שרפו אחריהם את האחרים. ולכן גם חשוב ללמוד את המשפט, וחשוב לקרוא, נגיד לצורך העניין, את הספרים שלך, כי המשפט הוא זירה חשובה. אז זה, אני חושב שזה הסבר מסוים למדוע שנות ה-50 חשובות לך, השאלה אם זה הסבר מספק, האם זה הסבר שאתה צריך בסופו של דבר להשתכנע ממנו באופן מספיק כדי להמשיך להחזיק בדבר הזה. העיתוי של השינוי גם חשוב, זה פה אני מדבר לא על מה קורה בשנות ה-50, אלא בעצם אצל מני במידה רבה שנות ה-50 ממשיכות לשנות ה-60 ולשנות ה-70, ואחרי 77 מתרחשים הרבה שינויים, ולכן יש לנו גם הסבר לשינוי שלצרכים שלו צריך להפיין את שנות ה-50 בצורה מסוימת. אז יש פה גם עניין של דיאגנוזה למה מתרחש השינוי ומי אשם או מי צריך לזכות בתהילה על השינוי. אז, אבל כשאני חושב באופן יותר עמוק, האם היית רוצה לחזור לשנות ה-50? אני חושב שהתשובה שלך מתחדדת בספר האחרון, לא, לשנות ה-80, לא לשנות ה-50. לא, הרבה מהמרכיבים של המהפכה החוקתית נראים לך כגשר אחד רחוק מדי, אתה אומר את זה, אני חושב מפורשת בספר, אבל שנות ה-80 קרו בהם דברים נכונים, בהרבה מובנים. אז למה אנחנו צריכים בכל זאת להיחס בשנות ה-50? בעצם אנחנו רוצים לחזור לפי מני לשנות ה-80, ולא לפי, ואני לא מזדהה עם הרצון של פרידמן, שקד ולוין, לחזור לשנות ה-50. רון, אתה רואה בעייתיות, ואתה די מפרס את הבעייתיות במהפכה החוקתית, אני לא אכין את זה מצחר, זה מחוסר זמן. אז למה לחשוב מחדש על שנות ה-50? גם מסיבות, נגיד, היסטוריות וגם מסיבות אינסטרומנטליות, ואני אתחיל בסיבות ההיסטוריות, למה לחשוב מחדש על שנות ה-50, ואלה דברים שעל חלקם דיברנו, על חלקם גם אני כתבתי במקומות אחרים, ואתה מכיר את העמדות שלי. במקום אחד, אני חושב שזה קצת גם עלה אצל, בהצגה של מיקי, באיזשהו מקום, אני אתן לכם הדגמה ממחקר שלי, איך הדברים האלה יכולים להיות משמעותיים. יש לי בספר שלי על השנים המעצרות של המשפט הישראלי פרק שעוסק במשפוט של המשפט הישראלי, כשהטענה שלי היא טענה של תיקוף או של מתי זה מתרחש, והטענה שלי המשפוט מתרחש בין 67 ל-77 ולא אחרי 77. ובהקשר הזה אני מזכיר את עליית המעמד של היועץ המשפטי לממשלה, הנחיות המחייבות של היועץ המשפטי לממשלה, משפוט המשפט בשטח, החלת אמנת ג'נבה הרביעית, מתן זכות פגישה לבג"ץ. אנחנו מדברים בשנים האלה על חוק ועדות החקירה ומשפוט ועדות החקירה וועדת אגרנט כוועדה כל כך מרכזית וממושפטת. עלייה בהתדיינויות, עלייה במספר עורכי הדין, בג"ץ ברגמן, שככל שהוא חשוב לנרטיב שלנו, הוא מ-69, הוא לא פוסט 77. למה כל הדברים האלה חשובים? כי בעצם זה קצת אומר לנו,
מה שמייחסים לברק צריך לייחס לשמגר. הרבה פחות נוח אולי לייחס את זה לשמגר מאשר לברק, אבל צריך לייחס את זה לשמגר. מה שמייחסים לבית המשפט היום, במידה רבה, צריך לייחס ליועץ המשפטי לממשלה, או לפרקליט הצבאי הראשי, או... אז זה משפיע על השאלה מי האשם או מי מקבל את הקרדיט. היו תקופות שבין היה, אז הייתה זכות לקבל את הקרדיט, היום זה קצת פחות זכות לקבל את הקרדיט על מה שהתרחש בשנות ה-80. עכשיו, אם נחזור לשנות ה-50 ונסתכל על איך אני חושב על שנות ה-50, איך החשיבה שלי התפתחה בזכות הספר של מני התפתחה, אבל כשאני מסתכל על הקורפוס הרחב של פסקי הדין של שנות ה-50 שקראתי, קראתי די הרבה, לא קראתי את כולם, עשינו גם קצת עבודות כמותיות עליהם, אבל כשעוברים מהפסקי הדין הקנונים, אותם 5-10 פסקי דין קנונים, לכל המכלול, מידת הליברליזם של בית המשפט מאוד מאוד מדלדלת. זאת נקודה אחת. דבר נוסף, זה שכשאני מסתכל על איזה מופעים של ליברליזם יש בשנות ה-50, זה בעיקר ברמה של שלטון החוק, האם הרשות המבצעת מוסמכת או לא מוסמכת לבצע דברים, אולי שלטון החוק הבריטי, אולי מדינת המשפט הגרמנית, לא ליברליזם מאוד רחב של אוטונומיה וזכויות. כשאנחנו מסתכלים על מי מינה את השופטים, כשאנחנו מסתכלים מה אלה שמינו את השופטים היו יכולים לעשות את השופטים ולא היו מרוצים מהם בשנות ה-50, בן גוריון לא היה אוהב את מה שהוא ראה שם, היו לו דרכים להראות את זה, אני חושב. כשאנחנו מסתכלים על איך נראה ליברליזם בעולם בשנות ה-50, אחד הדברים שאני חושב עליהם זה מקרטיזם, או הליברליזם של חייק, ולא... אז אני לא ברור לי מה העולם האינטלקטואלי, גם כשאני מסתכל על מה החינוך של השופטים האלה, לא ברור לי איך הם יכלו להיות כל כך ליברליים. אני חושב, הם היו קצת ליברליים, וקצת ליברליים כי חלקם הגיעו מארצות הברית, או מחינוך מסוים בגרמניה, קצת ליברליים כי זה מה שהתפקיד מחייב, אבל לא הרבה ליברליים. וכשאנחנו מסתכלים על המסגרת החקיקתית שבה הם פעלו, אז בתחומים החשובים ביותר לליברליזם, נגיד, לליברליזם הקלאסי של בני אדם, תנועה, חופש תנועה של בני אדם וקרקע, בשנות ה-50 לא היו ליברליות מאוד, נכון? יש לנו מצד אחד את כל העברת הקרקע של הפליטים לרשות הפיתוח, הפקעות די מסיביות, גם מערבים וגם יהודים, כמו שהראתה יפעת הולצמן, בשירות הפרויקט הציוני או הסוציאליסטי או הלאומי, גם את חוק יסוד מקרקעי ישראל בסוף התקופה. כשאנחנו מדברים על חופש תנועה, אז הוא די מוגבל, כל המשטר של טיפול במסתננים, חוק האזרחות, דברים נוספים. כשאנחנו מדברים על המעמד של חקיקת החירום, אז המשטר הצבאי של עצמו לא היה מערכת משפטית, אבל הוא הפעיל את תקנות שעת החירום. אז כל הדברים האלה יחד רואים לא לראות בשנות ה-50 כאי ליברלי, כאי שבו בית המשפט הוא ליברלי. מה שאני רואה זה איזושהי עלייה הדרגתית של ליברליזם בכל מיני תחומים, על ידי כל מיני אנשים בכל מיני תקופות, מראשית הציונות. מני, אתה מדבר גם בספר נוכחי, גם על הרצל למשל, על ראשית הציונות. אנחנו יכולים לחשוב על המופעים ההרצליאנים, על המופעים הבן-גוריונים, שניר דיבר עליהם, של רפובליקניזם, ממלכתיות רפובליקנית. כשנסתכל על פנחס רוזן נראה דברים אחרים, כשנסתכל על שמעון גרנט נראה דברים אחרים. כשאנחנו מסתכלים על הכלכלה, אנחנו רואים דברים מסוימים. כשאנחנו רואים על מימוש עצמי בורגני בערים, זה משהו קצת שונה. הגנה על זכויות מופיעה בשלבים אחרים אולי, תלוי את המשל, למשל את שולמית אלוני, אז היא התחילה את הכל אולי. אז אין לנו התחלה מאוד גבוהה של ליברליזם בשנות ה-50, אבל גם אין לנו איזה מהפך של ליברלי אחרי 77. יש לנו תופעה שהיא הרבה יותר מלוכלכת והרבה יותר מורכבת. מה שכן יש לנו, וזה קצת מתקשר אולי לדברים שאני עוד מעט אסכם בהם, מה שקורה אחרי 77 זה שככל שאנחנו רואים יותר הדמקה ערכית במקום פורמליסטית, המרכיבים הליברליים בולטים יותר. הם בולטים יותר, לא קיימים בהכרח יותר. אז
אז יש לנו סיבות לחשוב שהטענה של שנות ה-50 לא לגמרי מלאה. יש בה משהו, אבל היא לא לגמרי מלאה מבחינת המחקר ההיסטורי. אנחנו גם רואים את השימושים האינסטרומנטליים שנעשים. זאת אומרת, איילת שקד מזכירה את מני בין היתר במאמר בשילוח. היא מזכירה הוגים ליברליים ומזכירה את מני, ואפשר לקבל רושם, ואולי גם נכון, שהיא רוצה לחזור לשנות ה-50, כי בהן היה סוג של ליברליזם שהיא מזדהה איתו, להבדיל מליברליזם מאוחר יותר, שהיא לא מזדהה איתו. אני חושב שמה שמאוד חשוב זה לפרק בין הדברים השונים, ולחשוב על ההיסטוריה הנפרדת של כל אחד מהם, על הנרטיב הנפרד של כל אחד מהדברים השונים, למרות שאנחנו נהגנו לחשוב על כולם יחד. אחד הדברים שעזרו לי קצת לחדד את החשיבה הזה, זה מאמר חדש של אלון הראל שדיברנו עליו בימים האחרונים. אלון הראל, מאמר שאני חושב שלא התפרסם, אלון הראל מנסה להראות שבעצם אנשים שרוצים להיאבק בליברליזם, מנצבים את האקטיביזם כדי להיאבק בליברליזם. זאת אומרת, ההתקפה על בית המשפט העליון, נכון, בביטויים האקטיביסטיים שלו, היא בעצם ההתקפה שנועדה להסתיר את ההתקפה על הליברליזם, לא להיראות כאנטי-ליברלי. עכשיו, דבר נוסף, זה שהדימוי הנוכחי מאפשר ליצור קואליציות מאוד רחבות נגד בית המשפט העליון. כל מי שמתנגד לכל אחד מהדברים האלה, או לזה, נכון, אני חושב שמני, אתה מדבר על זה, שאתה רואה ערך במודל החוקתי הבריטי, אני לא בטוח שכתבת את הדברים האלה אחרי המשבר החוקתי האחרון בבריטניה, אבל... כן, אני... אבל, נכון, יש אנשים שמבקרים את זה, יש כאלה שמבקרים את זה, יש כאלה שמבקרים את זה, יש כאלה שמבקרים את זה, לא כולם מבקרים את הכל, וככל שאנחנו נפרק יותר, אז הבריתות שנוצרות נגד בית המשפט העליון פחות יחזיקו מעמד, ובוודאי שיש ביקורות שלתפיסתם יותר ראויות, יש ביקורות שהן פחות ראויות, אני לא חושב, צריך להדוף את כל הביקורות על בית המשפט העליון באותה מידה. עוד דבר אחר, כשאפשר לטעון אנחנו רוצים לחזור לתקופת הזוהר, אנחנו רוצים לחזור לגן העדן האבוד, אפשר להתחמק על ידי זה מאמירה שאנחנו בעצם רוצים לצעוד לעתיד חדש ושונה. עתיד שהוא יותר פופוליסטי, עתיד שהוא יותר כל מיני דברים אחרים שאנשים לא נוח להם להכריז עליהם, גם אם הם רואים סביבם שדברים כאלה קורים, הם לא רוצים להכריז שהם כאלה. הם מעדיפים להכריז שהם רוצים לעשות את שנות ה-50 מאשר להגיד שהם כאלה, למרות שחלקם אולי רוצים סוג כזה של עתיד כמו שרואים בהונגריה או בפולין, אחרים בוודאי לא רוצים עתיד כזה, ועדיין יש להם ביקורת מסוימת, הדברים שמזהים עם בית המשפט העליון. אז עצם הוצאת היכולת לטעון שרוצים לחזור לעבר, יש לה חשיבות. כמו שאמרתי, יש חשיבות בהפרדה בין המרכיבים השונים, זאת אומרת, המרכיב הערכי פורמליסטי הוא מרכיב שיש בו שני ביטויים שונים. אחד, אנחנו תובעים משופטים כנות, שיגידו לנו מה הם באמת חושבים, שלא יתכסו מאחורי פורמליזם. מצד שני, אנחנו לא תמיד רוצים שהשופטים יהיו סוכני החינוך של החברה הישראלית, ולפעמים כשהם ממלאים תפקיד של סוכני חינוך, אז מקבלים את הבקלש. אתם רוצים לחנך אותנו ליברליזם, אנחנו לא רוצים את סוג הליברליזם שאתם מחנכים אותנו אליו, לכן אנחנו מתנגדים לכל מה שאתם עושים, לא רק למרכיב החינוכי שאנחנו נחשפים אליו. וכמו אמרנו, האקטיביזם, אני חושב שאת כבר נאמר יותר מאדם אחד פה, האקטיביזם יכול לשמש לכל מיני צרכים, ודי צפוי שהאקטיביזם מתחיל לשמש בכיוונים שונים מאשר הוא שימש בהם בעבר, וגם הפורמליזם יכול לשמש בכל מיני כיוונים, נכון? אנחנו יודעים שבית המשפט העליון האמריקאי של תקופת ניו דיל היה אקטיביסט לכיוונים שומרנים, ויש הרבה ביטויים לזה גם בהקשרים אחרים. אז לא בהכרח צריך להתעקש על לאפשר לבית המשפט להיות אקטיביסט. נכון, כי מתנהל פה מהלך אחד למינוי שופטים יותר שמרנים מצד אחד, ומצד שני מהלך לצמצום תחומי ההשפעה של בית המשפט העליון. והמהלכים האלה לא בהכרח משתלבים אחד בשני, אבל אנחנו יכולים גם להיחשף למרכיב השני, או מתחילים להיחשף כבר למרכיב השני, כשיש שופטים יותר שמרנים, אז הם משתמשים באקטיביזם כמו ששופטים שמרנים, כמו שכל שופט שמוכן להיות אקטיביסט יכול להשתמש באקטיביזם. אני חושב שאני עוצר כאן, ואני רק רוצה לסיים בזה ש... אני
חושב שהצגתי, עוד אין לי תשובות מלאות לשאלה שהצגתי. אני עוד בתהליכי חשיבה על התשובות לשאלה שהצגתי, אבל אני חושב שעצם הצגת השאלה הזאת קיבלה השראה ממך, ובכלל הרבה מהעיסוק שלי בשאלות יותר רחבות ובאג'נדות משתנות. העיסוק שלי בעצם אני... התחיל אצלי מיד אחרי 1993, ובזכות גם הספר הזה, גם המשך ההתפתחות האינטלקטואלית שלך, גם ההצגות שלך, גם השיחות שלנו. ואני חושב שאחד הדברים שאתה מאוד יכול לגרום להם זה שאתה מעצב סדר יום מחקרי לדורות של חוקרים.